שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו, פרק מספר 14 של הטלסקופים, היום ה-20 בנובמבר 2022, איתי בתוכנית ניר מקמל, מיכאל קליקה, כמו תמיד, ושוב אנחנו נשתף אתכם בכל מיני דברים מעניינים שקרו לאחרונה. אז יאללה ניר, בוא נתחיל איתך. מכיף, כאן נשתף את המסך, אוקיי. אז שלום לכולם, אז היום אני אדבר על כמה אנאונסמנטים שהיו לאחרונה. בעולם הג'אווה, השבוע היה אנאונסמנט של Spring Framework 6, וזה לדעתי דבר די מעניין מה שיצא שם. עד היום יש לנו את Spring Framework 5.3, ו-Spring Framework 6 הכניס לתוכו כל מיני דברים ופרויקטים שעבדו עליהם מסביב. אפשר לראות את השדרוגים שיש בספרינג פרמורק 6. חלק מהדברים המעניינים שם זה האפשרות לעשות את ה-Java Microservices Lightweight, שהם יעלו יותר מהר, שיצרכו פחות זיכרון, והדרך להשיג את זה זה על ידי Add of Time Transformation, וזה מה שאומר גם תמיכה בגרל VM ודברים נוספים. בנוסף יש גם תמיכה ב-Virtual Thread שמגיעה עם Java 17, עם Java 19. אז פה באמת יש פה את האנאונסמנט שיצא, והוא מבוסס על Java 17, אז מי שרוצה לשדרג לספרינג פרמורק 6 צריך קודם כל לשדרג בגרסה 17 את הסרוויסים שלו. ובנוסף, מה שבאמת הפיצ'רים, אחד הפיצ'רים המעניינים, שזה מכניס אותנו יותר לקלוד, לתחום של הקלאוד נטיב, זה ה-Add of Time Transformation, שיש לו שם כמה אפשרויות. אפשרות אחת לקמפל את האימג'ים לנטיב אימג' שיכול לרוץ על גבי גרל VM, יש אפשרות אחרת לעשות אופטימייז לאימג'ים ולספרינג אפליקשן, גם שיעלה יותר מהר וגם שיצרוך פחות משאבים. בנוסף יש עוד כל מיני שיפורים שעשו גם בקליינט סייד. בקליינט סייד הוסיפו גם איזושהי תמיכה ב-R socket ואיזושהי קונסולידציה של פיין קליינט, שזה REST HTTP קליינט, מה שהוסיפו פה HTTP Exchange. יש אנוטציה חדשה שנקראת HTTP Exchange, אז מי שעד עכשיו השתמש ב-REST קונטרולרים ודברים כאלה, אז זה יכול להיות מאוד מעניין. וגם יש את הנושא של Observability, על ידי מיקרומטר אנחנו מקבלים בספרינג 6 עוד כל מיני מטריקות מעניינות שיעזרו לנו לדבג את המערכת שלנו בצורה יותר טובה. אז זה בסיפור הזה של הספרינג 6, באמת שווה לקרוא, יש פה את הלינקים. אופן סורס שיצא לאחרונה מאוד מעניין, הוא בא לפתור את הבעיה של הסיקרטים. אופן סורס שנקרא טלר, זה למעשה, יש כל מיני יוזמות בתחום של ה-Secret Manager ל-Developers. אנחנו לאחרונה יש באמת הרבה דרישה כדי להבטיח את ה-Chain Supply, באמת להימנע לכתוב קוד ב-Source Code, ואחד מהפרמוקרים שיצאו לאחרונה הוא טלר. עכשיו, יש לו לא רק יכולות של להתחבר ל-Secret Managerים כמו AWS ו-Google Secret Manager ו-AshiCorp, יש לו גם יכולות של סריקה של סיקרטים בקוד עצמו, ויש לו יכולות למשל לעשות מולטי רייט לסיקרטים, זאת אומרת אם יש לנו סיקרט שאנחנו קרוס קלאודים, אז זה יכול לסנכרן ביניהם, ועוד כל מיני יכולות מעניינות, באמת זה שווה לנסות לעבוד עם זה, ולראות אם זה באמת נותן שיפור גם מבחינת סקיורטי וגם מבחינת ה-life cycle של הפיתוח, במידה ואנחנו עובדים עם סיקרטים שונים ואנחנו רוצים גם להבטיח את הקוד, אז יש באמת פה שימוש מאוד מעניין. אז הקוד עצמו כאילו, קורה את זה מול סרוויס שהטלר חושף או שזה איזשהו library? אז כן, אז הטלר שם את הסיקרט בתור environment variable, ובקוד אנחנו שמים את הרפרנס ל-environment variable והוא מעדכן אותו. אז למעשה המייקרוסרוויס לא פונה לסיקרט מנג'ר, הוא סוג של פרוקסי או אדפטר כזה שלוקח את הסיקרטים מהסיקרטים השונים ושם לנו את זה בקלאסטר עצמו, ואז זה נגיש לנו לקריאה. כולל סרטיפיקטים או רק ברמה של קונקשן סטרינגס
סטרימינג בכלל. נכון. הסיקרט יש לו כל מיני סוגים, נכון? יש לו יכולת סרטיפיקט, יכולת יוזר סיסמה, אז מה שהסיקרט תומך, אז אפשר לשים, ואז אתה בוחר איך לעשות בו את השימוש. אז אני לא נכנסתי לעומק אם זה סרטיפיקטים, אבל אם זה סיקרטים, הסיקרטים גם אמורים להכין גם סרטיפיקטים, כמו פאבליק ודברים כאלה. אז זה גם דרך להשתמש בו גם באמת לעשות איזושהי פופולציה של פאבליק סרטיפיקט. אופן סורס נוסף זה של קוסט, אופן קוסט. אני חושב שהעולם של הקוסט היום מאוד חשוב, בייחוד בתקופה האחרונה שהרבה חברות ככה מנסות לחסוך עלויות ולייעל תהליכים, אז יש אופן סורס שנקרא אופן קוסט, והוא למעשה נותן לנו אפשרות של הקוסטים של הקלאוד, הקלאודים השונים. אפשר לראות פה את הדשבורד שהוא מציג, אפשר לעשות drill down ולהבין איפה הקוסט שלנו נמצא. יש היום גם כלים שהם Enterprise Edition לקוסט, הנושא הזה של הפינופס הוא תחום שמאוד צובר תאוצה בשנים האחרונות, לדעתי בשנה האחרונה זה יצפוץ עוד יותר תאוצה בגלל החיסכון בעלויות והתייעלות של הרבה חברות. אני חושב שחברה שהיום מפתחת על גבי הקלאוד, זה משהו שמאוד נדרש. אז אם לא רוצים לשלם הרבה כסף לחברות צד שלישי, אפשר לנסות את האופן סורס הזה, וקודם כל כבר להשיג איזשהו דשבורד מסוים על הצריכות שיש לנו, ולהבין איפה אנחנו יכולים להרוג, לצמצם עלויות, אולי צריך לעשות סטופ לכמה אינסטנסים, או ששירותים שאנחנו משתמשים בהם, אבל למעשה הם עולים לנו הרבה כסף, אז אפשר להחליף אותם במשהו אחר. ונושא נוסף, שמאוד ככה גם צובר תאוצה, זה הסקיוריטי של קונטיינרים. אז כמו שאנחנו יודעים, אנחנו, אחד ה-best practices זה להשתמש ב-scratch container, למעשה שהוא לא מכיל שום דבר, אבל יש פה באמת מאמר מאוד מעניין, ושאנחנו משתמשים ב-scratch container, למעשה יש לנו כמה דברים שאנחנו לא יכולים להשתמש בהם, אז למשל אחד מהדברים זה user management, במידה ואנחנו רוצים להשתמש בסקרץ' קונטיינר, אנחנו לא יכולים להשתמש ב-user management באופן תקין, אז אנחנו צריכים להגדיר כל מיני דברים בנושא הזה, אז פה יש פה מאמר שמסביר איך להתגבר על זה. קבצי טמפ, שאנחנו עכשיו מקודמים איזושהי אפליקציה, הסקרץ' קונטיינר לא נותן לנו גישה לפולדרים, אנחנו צריכים לעשות איזה מאונט לפני זה, אז גם פה הוא מסביר על אחד מהפיטבולים. גם סרטיפיקציה, אם אנחנו לא רוצים להשתמש בסרטיפיקציה, אז גם אנחנו צריכים לעשות את זה גם בשלב לפני זה, וגם time zone. אז מה שפה יש איזשהו מאמר על מה שנקרא distro-less imaging, ויש פה גם דרכים באמת מעניינות, איך אפשר לקחת את האימג' של ה-distro-less הזה, ולהתאים אותו. למסופו של דבר גם אפשר להריץ אפליקציות שהן כתובות בג'אווה, ו-Node.js ופייתון, שהן באמת קטנות ביותר ועדיין מאובטחות ועדיין נקבל את המינימום capabilities שאנחנו צריכים בשביל לתפעל את אותו מייקרו סרוויס. אז זה גם מאמר מאוד נחמד ויש פה את הלינק. זה מהצד שלי. מעולה. ניב, תודה רבה. בשמחה. אני חושב הרבה זמן. מפרק לפרק תמיד אנחנו אומרים את זה שעבר הרבה זמן, אז היו הרבה דברים מעניינים. אז עכשיו נעבור, אני הכנתי רשימה של כמה דברים. אז אתה הצגת על ספרינג, אז אני לוקח את זה לעולמות ה.NET. אז גם ממש לפני שבוע, פחות או יותר, יצאה גרסה חדשה של .NET, אנחנו ב.NET 7, ש... לזכור שבאמצע היו לנו .NET קורים, אז הספירה נהייתה קצת מוזרה באיזשהו שלב, גרסה של .NET 7 זה הגרסה של .NET שהיא כן קרוס פלטפורם, הרבה עבודה על פרפורמנס נעשתה שם, מגרסה לגרסה רואים המון המון שיפורים, וזה תמיד מעניין. גם ב.NET עשו הרבה עבודה על מה שנקרא ahead of time, ניסיון בעצם לייצר את הקומפילציה מראש, ככה שאנחנו לא נצטרך לשלם
זמן על כל מה שקשור לקומפילציה just in time, בזמן ריצה. גם תוספות בתוך ה-JSON serializer שמגיע עם .NET, כל מיני improvements, גם של performance, גם יכולות חדשות. משהו מעניין זה שבמשך שנים לא יכלנו לכתוב generic classes או generic methods שמשתמשות באופרטורס, כי ב.NET, ב-C-Sharp, אופרטורס הם לא חלק מחתימה, זה משהו שהוא נחשב סטטי, ועכשיו הוסיפו את היכולת לעשות מה שנקרא generic math, שכן אפשר להגדיר על טייפ שממש כביכול את האינטרפייס שנותן את היכולת של אופרטור של פלוס, מינוס, הרכב וכל מיני כאלה. מה שמאפשר לכתוב אלגוריתמים שהם נראים קצת יותר טוב לעין ועדיין משתמשים במתמטיקה. כל מיני עבודה על regular expressions שגם משפרים ביצועים ועושים את זה יותר נוח. המון עבודה בתוך ה.NET libraries, באמת עשו הרבה עבודה פה. גם השקיעו בנושא הזה של observability, ככה שאפשר לעבוד עם אופי טלמטרי ובעצם לקבל כחלק מהעבודה, מהקריאה, את הנקודות בעצם שדברים הופעלו, כדי שאחר כך אפשר לראות את זה כסוג של distributed tracing בצורה יותר נוחה. ובאותו הקשר גם יצאו לנו עדכונים ל-ASP.NET Core, תוספת מעניינת היא תוספת של התמיכה ברייט לימיטינג כמידלוויר, עם כל מיני סוגים של אלגוריתמים בפנים, ככה שאפשר מבלי להשתמש באיזשהו חבילה חיצונית או לשים עוד איזשהו גייגט או משהו כזה, להוסיף יכולת של רייט לימיטינג, גם דיסטריביוטד בין האינסטנסים של הסרוויס, כדי בעצם למנוע מתקפות מסוימות או לתת איזשהו פוליסי מסוים, שזה מעניין. הרבה עבודה על בלייזור, הרבה עבודה על מינימל APIs. בקיצור, יש הרבה הרבה דברים מעניינים למי שנמצא בעולמות ה.NET, שבהחלט כדאי ללכת ולקרוא. עוד דבר מעניין שיצא, זה עדיין בגרסת בטא, זה היכולת של להריץ Web Assembly בתוך דוקר, מה ש... מאפשר לנו לא לרוץ אפילו על איזשהו לינוקס, פשוט לכתוב את הקוד Web Assembly, ודוקר בעצמו יעשה בעצם את השכבת גישור הזאת כדי להריץ את הקוד, מה שאמור ברמה עקרונית להגביר את היעילות של הסרוויסים שרצים בפנים. זה עדיין מאוד מאוד ניסיוני, אבל בהחלט כיוון מעניין. רואים את Web Assembly יוצא מעולמות של הבראוזר, שמאפשר להריץ קוד כחלק מהפרונטנד, למשהו שגם מריץ back-end, כאמצעי לעשות במקרים מסוימים כמו plugability של כל מיני extensions, נגיד בתוך מערכות כמו Cloudflare או דברים כאלה, אז זה באמת מעניין לראות את הקונספט הזה תופס תאוצה, ונראה לאן זה יתפתח. דיברתי מקודם על ASP.NET, אז עכשיו משהו אולי פחות נחמד, הרבה פעמים שומעים את האמירה הזאת ש-ASP.NET הוא טוב בפרפורמנס שלו על פני כל מיני טכנולוגיות כמו Go ו-Node.js וכאלה, שזה אמירות מאוד מאוד חזקות ומאוד שיווקיות. אז אחד המפתחים פה, קוראים לו דסטין אם אני לא טועה, הוא הלך ובדק בדיוק את אותם בנצ'מארק שמריצים את זה, נכנס ממש לעומק של ה-Tech Empower Benchmark, שזה הסטנדרט בתעשייה כדי לבדוק את ה... פרפורמנס בין פריימורקים או בין שפות כאלה. הוא נכנס מאוד עמוק, הוא ראה כל מיני גילויים מאוד מאוד מעניינים ששמים קצת סימן שאלה על התוצאות האלה שאנחנו רואים כאן ש-ASP.NET הוא מוביל פה על כל מיני אחרים. מכיוון שנורא התאימו את צורת בעצם את אותו קוד שעושים עליו את הבנצ'מרק, התאימו אותו כדי שהוא יתאים לבנצ'מרק עצמו, וזה לא באמת מייצג איזשהו סנריו אמיתי, אז נחמד ללכת ולקרוא איך הוא עשה את זה, ותמיד לזכור שגם דברים כאלה רשמיים שמתפרסמים, צריך לקחת אותם בערבון מוגבל, ותמיד לשאול את השאלות פנימה, אז כן, זה לא שספינט לא מהיר, או שהוא לא טוב, פשוט לא ברמה כמו שזה הוצג לפחות מרקטיאלית, אז לזכור את זה. בלוג פוסט אחר מדבר בעצם על אבנטים, כשאנחנו צריכים עכשיו לעשות
פאבליש לאיזשהו איבנט, נשאלת השאלה, האם זה צריך להיות איבנט שהוא שמן, שזה איבנט שגם מכיל בתוכו את הדאטה של אותו אובייקט, של אותו אנטיטי שאנחנו בעצם מעלים את האיבנט עליו, או שזה צריך להיות משהו יותר רזה, שזה רק אומר, היה שינוי, או מה סוג השינוי, אבל לא לתת את הדאטה, את מה שנקרא הדוקיומנט הסופי. ובעצם הפוסט הזה הולך להסתכל על הגישות ויתרונות, חסרונות, כל מיני דברים שצריך לשים לב, עם כל מיני המלצות על איך אולי לעשות את זה נכון, כסוג של guidelines שיכולים לכוון אותנו לסנריו, מה כדאי איפה. זה לא שיש תשובה חד משמעית, כן, אבל זה קצת לפתוח את הראש לאפשרויות השונות וגם כן לזכור את זה. נהדר, אין ספור דיונים היו אז במקומות דבר שונים שיצא לי לעבוד בהם, בסופו של דבר באמת... אני בטוח שזה לא ייגמר, זה אף לא ייגמר. זה לא ייגמר ואין תשובה משמעית, זה באמת תלוי מאוד בדרישות ותלוי במה, תלוי בגודל, תלוי בביצועים, תלוי במה נדרש ואין תשובה משמעית. תלוי בדאטה עצמו, כמה הוא רגיש, יש אלף ואחת דברים שצריך לקחת בחשבון, וזה גם טוב לדעת ש... לא תמיד יש תשובה אחת, כן? צריך תמיד להעריך לפי המקרה. אוקיי, עוד משהו נחמד, כנראה דיברנו עליו בעבר, הנושא הזה של ה-outbox pattern, כשאנחנו רוצים לשלוח event, וה-event הזה קשור באיזושהי פעולה, טרנזקציה מסוימת, טרנזקציה לוגית שעשינו, בעצם יש לנו פה שני פעולות במדיומים שהם בלתי תלויים, ולכן אחד יכול להצליח, השני לא. דרך מאוד פופולרית, מאוד טובה כדי לפתור את זה, זה ישתמש ב-outbox pattern, והמאמר הספציפי הזה מדבר על יכולת שקיימת לנו בפוסטגרס, שנקראת logical replication, שזה פחות או יותר הדרך של פוסטגרס כדי לעשות CDC, שהם לוגים. זאת אומרת, מעבר ללדבר על, בעצם בתוך כל דאטאבייס יש לנו את ה-write ahead log, שמדבר על דברים שבעצם נעשו, כך שאם הדאטאבייס יקרוס ועולה מחדש, הוא ידע בעצם לשמר את הטרנזקציות, אז הדבר הזה בפוסטגרס גם יודע לשמור על הקונטקסט הלוגי של הדברים, ולכן בגלל שמובטח לנו שזה באמת טרנזקציוני, אפשר להישען על זה בשביל בעצם לקבל את כל הנוטיפיקציות על השינויים שקשורים בדאטאבייס, ולקחת את זה ובעצם לפרסם את זה לתוך איזשהו קפקא או איזשהו קיו או משהו כזה, ובעצם הדאטאבייס עושה את העבודה בשבילנו, של בעצם להפוך את אותם שינויים שעשיתי לאבנטים. אז יש פה דוגמה שלוקחת את זה וכבר מראה את זה יחד עם קוד בדוטנט, שבעצם מתחבר לאותו סטרים של שינויים שמגיע מתוך הפוסטגרס, ואז בקוד שלנו אפשר להחליט מה לעשות עם זה, אולי להעביר את זה הלאה לתוך איזשהו ברוקר אחר, או פשוט לעשות איזה פרוססים. אז מאמר מעניין, כתוב די טוב, אז ממליץ לקרוא וגם כן לשאוב השראה לגבי איך לעשות את זה. מאמר הבא של Cloudflare, מהבלוג אינג'ינירינג שלהם, בעצם מדבר על איך הם החליפו בעצם את הפרוקסי, הם היו בעצם במשך תקופה מאוד ארוכה, הם עבדו עם Nginx, הגיעו לאיזושהי כמות ואיזה שהם סנריות שאנג'ניקס כבר לא עומד בעומס מכל מיני בחינות, לפעמים היו צריכים לעשות פעולות של ריטראי והם רצו להעביר את זה בעצם לאינסטנס אחר, ואנג'ניקס יודע לעשות את הלוגיקה שלו רק בתוך האינסטנס הבודד, הוא לא יודע להסתכל על זה כסוג של קלאסטר, אז הם עשו חיפושים על כל מיני סוגים של פרוקסיס כאלה, כל מיני ריברס פרוקסיס, בסוף הגיעו למסקנה שאין משהו שמקיים את זה, והם יצרו אחד משלהם, שנקרא פינגורה, ממשו אותו ברסט, מגיע לטריליון ריקווסטים ביום, אז הם מתארים פה את כל התהליך, את כל הגיידליינז הארכיטקטוניים שהנחו אותם בעצם בקבלת ההחלטה, עד שהם הגיעו לזה שהם מחליטים לפתח בעצמם, וכמובן משתפים בתוצאות של כל מה שבעצם הם קיבלו אחרי שיש את פינגורה, גם מבחינת היעילות שלו, מבחינת פיצ'רים שהם הוסיפו לו, כמו היכולת להוסיף את GRPC מעל הפרוקסי שלהם, גם הניצול של המשאבים, CPU, memory ודברים מהסוג הזה.
סתם, מעניין לראות איך קבלת החלטות ארכיטקטוניות נעשית בחברות גדולות שכאלה, וללמוד מזה. אז אם כבר דיברנו על כל מיני guidelines ואיך מקבלים החלטות בצורה ארכיטקטונית, זה הבלוג של בעצם ווגל, ה-CTO של אמזון. הוא בעצם לקח איזשהו מסמך פנימי, שכאשר הוא הצטרף לחברה, שזה היה איפשהו ב-2004-2005, משהו כזה, זה איזשהו בעצם מסמך שריכז את התפיסה הארכיטקטונית של אמזון, לאיך הם בולים את הדברים. אני חייב להגיד שאני קראתי את זה והרגשתי כאילו זה מדבר על מערכות שאני מתעסק בהן, שזה מאוד בעצם רלוונטי להיום. והמסמך הזה, יש אותו גם כ-PDF וגם פה בתוך הפוסט עצמו, מדבר על איך הם מפרידים סרוויסים, מה סרוויס צריך לעשות, איך הם מנהלים workflows, איך הם יודעים לטפל בכל מיני נושאים של טרנזקציות לוגיות כאלה, ואיך הם מחלקים את האחרויות בתוך המערכת. זה מאוד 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 מעניין. פה זה מסמך, הנה, הוא קיבל אותו כשהוא הצטרף ב-2004, אבל המסמך נכתב ב-98. הוא מדבר פה על דברים שאז היו מאוד מאוד חדשניים, וממש אמזון, סוג של המציאה את הטכנולוגיה כדי לאפשר את זה לעצמם, איך לתקשר בין הסרוויסים בצורה נכונה, איך לעשות חלוקה של דומיינים. אז זה מאוד מאוד מעניין, וגם היום הוא מאוד רלוונטי. אז אני בהחלט ממליץ לקרוא וללמוד מהניסיון שלהם, שכבר די עתיק, אבל שוב, עדיין מאוד רלוונטי. וזהו, אם כבר דיברנו על אמזון, אז גם כמשהו ש-AWS פרסמו, יש את זה גם כ-PDF וגם פה באתר, מדבר על ה-Fault Isolation Boundaries בתוך AWS. עכשיו, מעבר לסקירה של הדברים הדי סטנדרטיים של מה זה Vulnerability Zone ו-Region, הם יורדים ממש לרמה של איך הסרוויסים בתוך AWS, איך הם בעצם סוג של מיוצגים בפנים, ומה הדברים שאנחנו יכולים להניח, איזה סוג של הנחות לצורכי recovery או לצורכי של fault tolerance. לדוגמה, יש סרוויסים שבעצם הם מפרידים אותם ל-control plane ול-data plane. control plane זה איפה שאנחנו עושים את הקונפיגורציה עצמה ואת בעצם את השליטה באותם סרוויסים, וה-data plane זה מה שקורה בעצם אחרי שהגדרנו אותם. יש דברים מסוימים שלמעשה אין לנו redundancy מובטח על הסרוויס, דברים כמו IAM או השליטה ב-DNS של AWS, שנגיד נמצא רק ב-US West, אם אני לא טועה, ולכן אם יהיה תקלה עכשיו ב-US West, הוא לא נגיש, ואנחנו נחווה עכשיו איזשהו סוג של נפילה, אני צריך להתמודד עם זה, אנחנו לא יכולים להניח שאנחנו יכולים לפנות עכשיו לסרוויס הזה ולשנות DNS, לדוגמה. הם מדברים פה על איזשהו קונספט שהם קוראים לו Static Stability, איך לעשות את הדיזיין, את הארכיטקטורה, ככה שאנחנו רק נהיה תלויים בדאטה פליין ולא בקונטרול פליין. לא מספקים תשובות לכל הדברים, אני כבר אגיד מראש. והם כן נותנים פה סוג של גיידנס על כל מיני סרוויסים שהם הסרוויסים הבעייתיים, נקרא לזה בעייתיים מהבחינה שאם תהיה תקלה עכשיו באותו ריג'ן שבו הקונטרול פליין שלהם הוא שם בו, אז אנחנו לא נוכל לעבוד איתו, לא נוכל לשנות אותו, לא נוכל להגדיר לדוגמה IAM חדש. אז סתם, זה מאוד חשוב למי שעובד עם ה-AWS להסתכל וללמוד. אז אני מציע ובכלל להבין את הנושא הזה לכל ארכיטקט כדאי. זהו, זה מה שהיה לי לשתף הפעם, ועכשיו נעבור אליך, מיכאל. אוקיי, אז אנחנו נתחיל עם כתבה שגם מדברת על, כאילו, על הדיזיין שלה ב-AWS, על how to design a notification system. אז מדברים כאן על כמה סוגי notification types, יש את ה-iOS או Android push, יש SMS message, יש email message, אז איך יכול להיראות כזה דיזיין של ה-complete notification system ב-AWS, אז יש כאן איזושהי דוגמה, שיש בו שירות חיצוני שפונה ל-rate limiter ול-authentication, אם יש notification service או endpoint שבעצם מקבל את ה-request, עושה caching,
ומעביר את זה לתיומתים, אם זה הולך ל-iOS או לאנדרואיד או ל-SMS או לאימייל, יש וורקרים שבסופו של דבר שולחים את זה ל-third parties. אז זה בעצם הרעיון, ואם אנחנו נוגעים כבר ב-rate limiter, אז זה בעצם הכתבה הבאה שמדברת על distributed rate limiting algorithms. אז כאן מדברים על כמה שיטות על איך לעשות distributed rate limiting, מסתבר שזו בעיה מאוד לא פשוטה, אי אפשר למשל לעשות את זה עם ה-load balancer, אבל נגיד אם אנחנו משתמשים ב-load balancer, אנחנו נשתמש ב-sticky session, בסופו של דבר, יום אחד יש לנו איזשהו אירוע כמו Black Friday, אז ה-sticky sessions לא כל כך הולכים לעזור לנו, כי באזור מסוים יכול להיות שפשוט כולם את כל הבקשות, יזרימו לאותו שרת או לאותם קבוצת שרתים וזה ייפול. אז יש רעיון אפשר, אחר שאפשר לעשות לפתור חלק מהבעיות האלה על ידי זה שאנחנו עושים chatty services, שבעצם כל הזמן מספרים אחד לשני על כמה, כאילו בעצם הם עושים קאונטר ומספרים אחד על השני כמה הם עמוסים, כמה חיבורים יש להם. זו דרך, אבל מצד שני זה כל העניין הזה של הסינכרון ביניהם. אפשר לעשות את זה גם עם הקפקה סטרימס, אבל מצד שני נגיד אם אנחנו עושים את זה איזשהו פתרון שיהיה מבוסס על קפקה, אז כמו כל מערכת מבוזרת, יכול להיות שיהיה מצב שבמצב קיצוני זה לא יהיה מסונכן, אז לא יהיה לנו את הקונסיסטנציה הנדרש, ושוב, אין פה תשובה נכונה. בסופו של דבר המטרה היא לבנות rate limiting system בצורה כזאת שהיא תעבוד בכל מקרה, לא משנה איזה לוד ומה קורה עם זה. אז יש כאן כל מיני distributed algorithms שלמשל אפשר לעשות sliding windows דרך ה-event log, אפשר לעשות fixed windows, יש פה מדברים על כל אחד מהם ונכנסים וקצת מנתחים את זה, מדברים על pros וcons, אפשר לעשות כאן פתרון שהוא token bucket, ויש פה גם כניסה וניתוח מה בעצם הדבר הכי טוב, כאן איזשהו ניתוח שהם עושים ומשווים את האקזיקיושן של כל אחד מהפתרונות האלה, ושוב, כמו שבמקרה הקודם, בסופו של דבר, האם לעשות event שמן או רזה, אז באמת המסקנה היא בסופו של דבר זה תלוי. אז אותו דבר גם בכתבה הזאת, זה באמת תלוי, אבל מה שזה נותן זה פשוט יכיר, אם תקראו את הכתבה, פשוט תכירו את השיטות השונות, את האלגוריתמים השונים, וזה עוד מספר כלים להחזיק קופסה. הדבר הבא שרציתי להראות זה My Most Popular Illustrations של סטיש צ'נדרה גופה, וכאן אנחנו מדברים על כל מיני אינפוגרפיקס נחמדים שהוא עשה בשביל למשל להציג פתרונות שונים לביג דאטה פייפליינס ב-AWS, באשור ובגוגל קלאוד. אני נורא אוהב את הציורים האלה שבמבט אחד חטוף אפשר להבין, אולי לא בפרטים, אבל פחות או יותר להבין מה קיים, מה לא קיים, ומזה לקחת את זה הלאה. יש פה על האלגוריתם לבחירה בין SQL או NoSQL Data Store Choices למי שצריך. יש פה בכלל comparison בין SQL ל-NoSQL, RDBMS versus Columnar. מיינד מאפ לכל מיני שיטות של machine learning models ואלגוריתמים, better ways to apply function to pandas and data frame pros למי שצריך, וזהו בגדול. עוד דבר נוסף, כתבה קצת ארוכה, מדברת על emerging architectures for modern data infrastructure. אז למעשה זה איזושהי כתבה שמעדכנת את הכתבה הקודמת שנעשתה ב-2020, והיום ב-2022 היא בעצם סוקרת את מה שנאמר ב-2020, ואומרת כאילו מה משתנה וכאילו מה מתווסף. אז בגדול יש פה הסבר על מה זה Unified Data Architecture, מדבר מה זה Sources, Ingestion, Storage, Query and Processing, Transformation.
ואנליזיס אין אאוטפוט. יש פה הסבר על כל אחד מהשלבים האלה. יש פה סקירה איך יכולה להיראות ארכיטקטורה גנרית למשין לרנינג אינפרסטרקצ'ר. גם מסביר פה כל דבר בפרטים, ואז יש פה את החלק המעניין, שזה Change Log שמסתכל דרך כמה פריזמות. אחד זה Modern Business Intelligence, שזה בעצם איך לבנות פתרונות Business Intelligence, או פתרונות דאטה ארגוניים לכל הצרכים. יש פה Multi-Model Data Processing, שהכוונה כאן במולטי-מודל, שתחשבו שפעם היינו בונים פתרון דאטה, או שהוא היה אנליטי, או שהוא היה אופרטיבי. אפילו היינו קוראים לזה Operating Data Storage, או Operating Data Systems, או DSים למיניהם, ותמיד היינו עושים את הדברים האלה בנפרד, אז מולטי-מודל דאטה פרוססינג זה משהו שמאפשר לנו לעשות גם וגם, אז אפשר להסתכל על הארכיטקטורות האלה דרך הפריזמה הזאת, ו-AI and Machine Learning. ואז אם אנחנו מסתכלים על דרך ה-Business Intelligence, שזה בעצם Cloud Native Business Intelligence for Companies on All Sizes, אז אנחנו רואים שכל כל הכתומים אתה בהם נגיעה, שזה משהו שהוא משתנה היום, והדברים החדשים זה בעצם Reverse ETL, Data Discovery, Data Observability, Metrics Layer ו-Data Workspace. גם יש פה הסבר על מה זה... על מה זה כל אחד מהם, כך שלא לקרוא, להתעמק. יש פה את הפריזמה השנייה, שזה Multi-Model Data Processing, ששוב יש פה הסבר מה זה, וגם כן מסתכלים על מה מתווסף ומה משתנה פה. ואותו דבר דרך ה-Machine Learning, גם אותו דבר, כאילו מה משתנה, מה מתווסף. מאוד מעניין לקרוא את זה ולראות את הטרנדים, לנסות לחשוב לאן זה הולך, מה יהיה בעוד שנתיים, מה יהיה בעוד שלוש. זהו, אז נעצור כאן. וכתבה הבאה זה המשך של אותו סטיש צ'נדרגופטה, יש לו כזה ניוזלטר שיוצא כל כמה זמן, ופה יש פה איזשהו אינסטנס של אותו ניוסלטר שמדבר על מה צריך לעשות בשביל להפוך להיות למי שרוצה להפוך להיות MLE, Machine Learning Engineer, איך להתחיל. אז יש פה ממש roadmap, כאילו שמחולק לפי הסטפים, מה הוא מציע לעשות למי שמתעניין, להתחיל עם המיקרו קורסים בתוך קגל, להתחיל לעשות משימות, לקחת להשתתף בתחרויות בקגל. למי שלא מכיר, כאגב זה פלטפורמה שאפשר למצוא פה, גם אנשים משתפים שם דאטה מצד אחד, מצד שני אפשר ללמוד, יש קורסים ויש גם תחרויות. אז זה החלק של התחרויות, וגם לא רק אפשר שאפשר להשתתף וללמוד מתחרויות האלה, גם אפשר לשחות גם בכסף, ולפעמים גם לא מעט. אז זהו, אפשר לעשות בשלב הבא, לעשות איזשהו ML Crash קורס באיזשהו בוטקאמפ בסגנון של גוגל, יודימי או משהו כזה. אפשר לקחת קורס הידוע של Andrew NG, זה האינטרו למשין לרנינג. זה קורס קצת יותר מתמטי מאשר פרקטי, אבל מי שמתחיל, אני דווקא הייתי מציע לעשות את הקורס הזה, שהוא עושה אותו על MATLAB, או על ה... יותר נכון זה על הווריאציה, או אני חושב שזה נקרא אוקטב, הווריאציה של המטלאב שהיא אופן סורס, אבל זה יותר מתמטיקה מאשר Machine Learning פרקטי, וקורס שברגע שתעשו אותו, אתם תכירו איך הדברים האלה עובדים מאחורי הקלעים. אני חושב שמי שבאמת רוצה להתמקצע ולעשות קריירה כ-MLE, חשוב מאוד לא רק לדעת את האלגוריתמים וכמתכונים מתי להשתמש בכל אחד, אלא גם לדעת איך זה עובד מאחורי הקלעים. ובשלב הבא אפשר להתקדם ל-Neural Networks ועוד. הדבר הבא שרציתי לשתף זה 17 DevOps Metrics to Measure Success. הרבה פעמים אנחנו רוצים בעצם להתחיל למדוד את עצמנו בשביל למשל להשתפר. ואי אפשר לעשות את זה בלי שאנחנו מודדים, אז יש פה
כמה רעיונות למה בעצם לבדות, אז יש את ה-Dora Matrix, שזה deployment מצד אחד, אפשר לדבר על deployment frequency, lead time to change, MTTR או change failure rate, ויש פה cycle time, quality ו-customer feedback, employee satisfaction, CI duration, יש פה מלא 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 דברים, שמסתכל על מטריקות, כאילו בעצם סורקים פה מטריקות מכל מיני זוויות ומכל מיני פרספקטיבות, אז טוב להכיר את הדברים האלה, יש פה הרבה חומר למחשבה. ונסיים עם שני כלים, אני נורא אוהב כלים, ואני נורא אוהב כלים שבעזרתם אפשר לעשות דאטה ויזואליזציה, אז יש פה כלי שנקרא MarkMap.js, שבעזרתו אפשר לבנות mind maps, תוך כדי זה שאנחנו כותבים בעצם מרקאפ. אז את הטקסט הזה, אפשר, יש משהו שיודע לקחת ולהמיר אותו לויזואליזציות כאלה, שאם יש לכם אולי וויקי בארגון או איזושהי מערכת כזאת של כמו בלוגינג או ניהול כתבות בארגון, אז אפשר אפילו לקחת ולהטמיע את זה לשם. זה נראה לי אחלה פרויקט להאקתון כזה יומי, נראה מגניב. וכלי נוסף שרציתי להראות, זה לפעמים אנחנו צריכים לנתח ג'ייסונים, ולפעמים לנתח ג'ייסונים זה יכול להיות קצת מיינדבנדינג, כזה שאתה מחלחל, אתה נכנס בפנים ובפנים ובפנים, ולא זוכר כבר מאיפה התחלת. אז שוב, אני נורא אוהב ויזואליזציות, אז אפשר לקחת למשל ג'ייסון, ולהציג אותו מין, כמו מין עץ כזה, ואז כל התחקור של אותו ג'ייסון, הוא יכול להיות הרבה יותר ידידותי לאנושות. אז זהו, זה בגדול. זה מגניב, ג'ייסון קראק. זהו, כן. תודה רבה. זהו, סיימנו. מעולה. טוב, אז באמת תודה מיכאל, ותודה לכל מי שהצטרף אלינו, לעוד פרק של הטלסקופים. וזהו, אם יש למישהו הצעה בשבילנו, מוזמנים לשלוח אלינו בכתובת מייל, הכל יהיה בערוץ ביוטיוב שלנו. וזהו, עד הפעם הבאה, שמרו על עצמכם.